שתהיה בריאה. אמן. ושתחיה. אמן. ושתהנה מכל רגע בכל שלב של החיים שלה. אמן. אנחנו מברכים את מילקי. שמילקי תהיה בריאה, נכון? תביא את היד. תביא את היד. לא, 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 לא. איזה ילדה יפה שלי. איזה ילדה מתוקה שלי, אמא. עכשיו אנחנו מרדימים את מילקי במיטה, ואבא יוצא מהחדר, שמילקי תירדם. כן. כן, ילדה יפה שלי. מחלימה. היום הרופאה דוקטור סיגל מבית חולים שלחה למילקי מלא תרופות. ואנחנו גם, אבא, אתה יודע שניר שלח לי עכשיו הודעה ושואל מתי ניקח את מילקי לביקור לבית חולים. אנחנו השבוע נלך לביקור בבית חולים ומילקי תקבל הרבה הרבה מרשמים של התרופות, שאותה תרופות, כן. מדוקטור סיגל שלחה למילקי החלמה מהירה. יאללה, ביי ביי, לילה טוב. ביי ביי. ילדה שלי. תגיד, אבא אומר לילה טוב, מה את אומרת? מה את אומרת? גם לילה טוב? ילדה יפה שלי. בואי נלך לישון.